חי בהקפה. במשק יגנו משלחת, לא יוכלו לשאת את החרפה. כשבעל היבל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הורה יושב בחדר, מסמיק מעט מבוך ולא מרבה דיבור, כן ולא, אל תדאגו, אצלי הכל בסדר, אומר שלא צריך דבר לוקח, כאילו אלכסנדר בחר יונתן, מנלמל תודה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן, הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה דיוק קטן וזה עובר ולא חשוב, הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה דיוק קטן וזה עובר ולא חשוב. Here, go.